אוקיי, אז אנחנו ב-AWS 21. אז אני רוצה להראות למעשה את הקצוות, לסגור קצוות, אחרי שהראינו שני סרטונים ארוכים על הראוטינג, על Security Groups. היום אנחנו רוצים לראות שהכל עובד, ומאיפה שלא צריך לא עובד. קיצר לסגור את כל הקצוות שנותרו פתוחים. אז דבר ראשון אני רוצה קודם כל להסביר שזה להשלים את הנקודה הזאת של הגדרנו הרי Security Groups, וכל הזמן אמרתי מ-Security Group אני מותר לי לגשת ל-Security Group, אבל למעשה לא ראינו את הקישור למעשה בין המכונות, האינסטנסים לבין ה-Security Group עצמו. אז בשביל זה צריך ללכת ל-EC2, אוקיי, EC2, ופה אני כמובן הרמתי מאוד זה פשוט 4 אינסטנסים, אוקיי, אינסטנס אחד שייצג את ה-Web Server למעשה, את הריבוע הזה, את השרת בריבוע הזה, אינסטנס נוסף DB Server שייצג למעשה את הריבוע הזה, Bastion Server שייצג את ה-Management, ואת הNAT כמובן, Security Group ואינסטנס של הNAT, שדרך אגב אתם רואים את אפשר פה לראות, הנה, בוא נסמן אותו, אפשר לראות את ה-AMI ID שלו, AMI זה כאילו האימג' שממנו נוצר, ואתם רואים שזה Amazon AMI VPC NAT, אתם רואים זה דיווייס מיוחד, בניגוד לדיווייסים אחרים, שהם פשוט Amazon AMI PV פשוטים, פשוט לא מיוחדים, סטנדרטים. אוקיי, אז אמרתי אני רוצה לבדוק שיש לי גישה לווב סרבר, אני הולך לראות. עכשיו עוד דבר שאני רוצה להראות זה נושא של Elastic IP. אוקיי, אז אתם רואים פה Elastic IP ויש כמובן Public IP. ו-Private IP. Private IP כמובן זה IP שלא מגלים אותו כלפי חוץ, זה נועד לתקשורת פנים. אוקיי, ויש פה את הנושא של Elastic IP ו-Public IP. פה אנחנו רואים שהם זהים כיוון שלא הגדרתי כשיצרתי את המכונה שהוא ייקח אוטומטית מה-Public IP באופן דינמי. למעשה היתרון של ה-Elastic IP על Public IP הם פה כרגע זהים, כי ברגע שנותן Elastic IP אז הוא גם, הוא מכריח אותו להיות Public IP, זאת אומרת, והוא לא נותן לו Public IP, אז הם למעשה זהים. Elastic IP הוא לא משתנה, הוא קבוע, הוא גם סטטי, זה לא רק שהוא חיצוני, הוא גם סטטי. Public IP, אני לא מתחייב שאם אני אעשה סטופ למכונה או יעלה אותה, אז אני לא אקבל, יתמפה לי, אני לא אקבל Public IP אחר. אוקיי? זה ההבדל. Elastic IP מובטח לי שהוא יהיה קבוע, וזה בדרך כלל שירותים אינטרנט שאנחנו נרצה שיגיעו אלינו כל פעם בכתובת אחרת, כי יש הרי את הנושא של הקאשין באינטרנט, שאם אני משנה את ה-IP, אז כמובן שיש את ה-TTL, ויש פה, ואפשר לראות יותר בנושא של DNS. אנחנו נרצה שירותים שיהיו חשופים לאינטרנט, אנחנו נרצה להשתמש ב-Elastic IP. אוקיי, אז למעשה, איך אני עושה את ה-Elastic IP? אני פשוט נכנסתי פה ל-Elastic IP, ואתם רואים פה אני יכול לבוא, בוחר פה Locate, ואז פה אני יכול לבחור, חשוב מאוד לבחור VPC, אוקיי? אז אני אומר, אוקיי, yes, Locate, בואו נעשה. דבר חשוב מאוד בנושא של חיובים, של כסף, בילינג. אני לא משלם על Elastic IP שתפוס על ידי שירות מסוים, כיוון שהם מניחים שאני משלם על השירות. אבל אם אני מקצה כמו פה Elastic IP, ואני משאיר אותו, אתם רואים כרגע לא מקושר לכלום, אז אני משלם עליו כיוון שאני כאילו תופס כתובת. ואז אחרי שיצרתי את ה-Elastic, אני פשוט עושה Associated, ואז אני בוחר למי לעשות, למי לקשר אותו. אוקיי, ואז הוא פה אומר לי, אוקיי, יש לך פה 4 אינסטנסים בתוך ה-VPC, אני מזכיר. האינסטנסים האלה, יצרתי אותם לתוך ה-VPC. אוקיי, הם כאילו נמצאים ב-ECT רגיל, אבל הם מקושרים ל-VPC. הם לא רגילים. איפה אני יכול לראות את זה? אפשר לראות את זה לדוגמה פה. סליחה, פה אנחנו במקום אחר, אבל בואו נמחוק כרגע את האדרס הזה. עושה לו רליס כמובן, כי אני לא משתמש בו. אם אני לא אעשה לו רליס, הוא ישמור לי אותו. זה היתרון, זה כאילו סטטי. עכשיו אם אני הולך חזרה לאינסטנסס, נגיד בוחר Web Server, אז פה אתם רואים למטה VPC ID. ופה מראה שאני מקושר ל-VPC. אם לא, לא היה לי פה את ה-VPC הזה. הוא היה ריק.
אוקיי, אז למעשה יש לנו כתובת חיצונית, אני רוצה פשוט של הווב סרבר שלי, אוקיי, ואני רוצה לבדוק אם יש לי גישה לשרת הזה. אני רוצה להגיד שרק אני קודם התקנתי כמובן שהווב סרבר זה מכונת לינוקס לכל דבר, זה אימג' רגיל, אז אני התקנתי קודם אפאצ'י וגם יצרתי דף HTML פשוט מבעוד מועד על המכונה הזאת. אבל כרגע אנחנו רוצים לראות את הווב, אז בואו נחשוב את הכתובת הזאת ונראה אם אנחנו מקבלים משהו. אז כמובן זה HTTP רגיל, אני כרגע לא מראה HTTPS בשלב הזה, ואני מראה בסרטונים אחרים. מרשם Enter, ואתם רואים קיבלנו פה Hello, זה הקובץ שיצרתי, אנחנו נראה את זה עוד מעט. אוקיי, כשניכנס למנג'מנט. יפה, אז מה בדקנו? עכשיו אם אני אלך אפילו ויבדוק, בואו נלך כרגע. בדקנו למעשה שווב סרבר רץ עליו באמת ווב סרבר, ושהראוטין בסדר, סליחה, והסקיוריטי גרופ, סליחה, והסקיוריטי גרופ, סליחה, ואז למעשה אני פה נכנס לסקיוריטי גרופ, עוד פעם, צריך להבדיל, זה סקיוריטי גרופ של ה-EC2, צריך ללכת ל-VPC, ואם נלך לווב, סקיוריטי גרופ, שזה מחליט inbound, אנחנו רואים שאנחנו מאפשרים 80, אם אני אבוא לפה ויעשה delete, נעשה apply, וננסה שוב, אוקיי? הוא יוכל כמובן לקחת מהקשין, אבל הוא לא מצליח להיכנס לדף, כדי גם לקחת מהקשין, הוא צריך לבדוק שלא השתנה כלום, זה conditional get, מה שנקרא, אתם רואים, הוא גם קשה לראות את זה פה, אז בואו, ה-X אתם רואים הוא עדיין כאילו חושב, אתם רואים הוא בקונקטינג. הנה, אתם רואים הוא למעשה לא הצליח להתחבר, הוא לקחת את הדף הזה, ואם נחזור לסקיוריטי גרופ ונוסיף, אפשר פה לרשום פשוט 80, או ללכת ולהשתמש במוכנים פה, אוקיי, ואז אני אומר לו HTTP, מי צריך לשים לב תמיד, כשמדובר בסורס 000 או משהו כזה, תמיד לשים לב שאנחנו לא מגדירים 00, זה, בוא נגיד אם יש איזה רול שהוא הכי חשוב בסקיוריטי גרופס, זה לוודא שאיפשהו מעורב 0000, תמיד שלפחות יהיה איזה פורט, ובאמת נראה שבאמת אנחנו צריכים את ה-000. זה אולי הדבר הכי חשוב, כלל אצבע הכי חשוב לזכור, כל השאר אפשר איכשהו, זה מסנן וזה, אבל 000 זה מסוכן. ואז כמובן לא לשכוח לעשות apply rule changes. ואם נעשה שוב את עכשיו אנחנו רואים שאנחנו יכולים להתחבר. יפה, אז מה שהסתכלנו כרגע בסרטוט שלנו, ראינו שאנחנו מהאינטרנט יכולים לגשת לווב סרבר. אוקיי, עכשיו בואו נלך ונראה לגבי הדאטאבייס סרבר. בואו נסתכל על האינסטנס של הדאטאבייס סרבר, זה הולכים ל-EC2, חוזרים פה לאינסטנסס, וה-DB סרבר שלי. עכשיו פה אתם שימו לב, אין לי Public IP ואין לי Elastic IP. יש לי רק Private IP, המכונה הזאת היא Private בלבד, ולא אמור להיות לי גם כתובת חיצונית אליה. אוקיי, אני לא יכול להתחבר אליה, לנהל אותה מבחוץ, הוא לא יודע, תראו, אין לי אפילו כתובת לתת. זה לא רק שהסקיוריטי גרופ הוא לא מאפשר את זה, גם מבחינת הראוטינג אני מונע את זה. אוקיי? עכשיו בואו נראה מבחינת הבאסטיון, המנג'מנט. סליחה, אם אנחנו מדברים כבר על DB סרבר, אז בואו נראה, אנחנו רוצים להתחבר אליו, אבל לפני שאני רוצה להראות מה DB, אני קודם כל צריך להתחבר אליו. עכשיו, ממי אני יכול להתחבר? אוקיי? אני קודם כל צריך להתחבר לבאסטיון סרבר. אוקיי? אז בואו נראה את הבאסטיון סרבר שלנו, נלך פה לאינסטנסס, נראה מה הכתובת שלו, נלך לבאסטיון. ואנחנו רואים שלבאסטיון יש אלסטיק IP, אני עשיתי אלסטיק IP עבורו. אוקיי, ואני לוקח את הכתובת הזאת ומתחבר אליו בפוטי. אני כבר התרברתי עם בעוד מועד, אני לא רוצה להראות, כי ה-new session אצלי יגלה פה מידע שאני לא רוצה להראות, אם אני אעשה new session. אז פה אנחנו רואים שאני כבר התחברתי. אתם רואים? התחברתי אליו, אם נעשה פה if-config, אני מנסה את הכתובת שלו, הכתובת הפנימית שלו. אתם רואים, יש לו פה שני IPs, למעשה
אנחנו רואים את הכתובת ה-192.168.3.210. למעשה אני רואה שפה שהתחברתי, יש פה את הנושא הזה של המפתחות, עוד מעט אני אראה איך אני עושה שימוש מתוך ה-SSH. עכשיו, אני מתוך ה-3.210 מהבסטיון סרבר, מפה, אני כרגע בתוכו, אני רוצה להתחבר ל-DB סרבר. ואני צריך לראות מי הכתובת של ה-DB סרבר, הולך ל-EC2, אוקיי, ורואה שהכתובת שלו זה 198.2.210, לוקח את זה, ואני מפה, ואני רושם SSH מינוס I, מינוס I, אז פה אני צריך לתת לו קי, הורדתי את הקי שלי, IT, ופה אני לא יודע אם שמתי את הקי, סליחה, אני הוא צריך להיות, אפילו עדיף לעשות סום מינוס, כדי שניכנס לספרייה לסלש רוט, אוקיי, בואו נבדוק, SSH מינוס I, אני כבר ברוט, אבל אוקיי, htdvdem, זה המפתח שלי, זה ה-private key שלי, ופה אני רושם EC2 user, EC2 user זה היוזר שדרכו אנחנו מתחברים ויכולים לקבל רוט, וכאן אני לוקח ונותן לו אותה, אתם רואים שהתחברתי, הוא אפשר לי להתחבר ב-SSH, מהבסטיון סרבר ל-DB סרבר, אנחנו רואים שאני ב-DB סרבר, 2210, וזה באמת הכתובת שלו, 2210. בואו נראה שנייה, ניכנס לסקיוריטי גרופ ונראה שאני, אם אני לא מאפשר את זה, סליחה, צריכים ללכת לסקיוריטי גרופ של ה-VPC, סליחה, למנג'מנט, ופה אנחנו רואים שאני מאפשר Outbound 22 ל-SG739 ל-SGDB. עכשיו אני צריך ללכת ל-SGDB, אוקיי, ולהראות שאני יכול באינבאונד לקבל 22 מ-743, שזה המנג'מנט. אמרנו צריך לדאוג לשתי הכיוונים, לעבור את שתי החומות, גם את האוטבאונד וגם את האינבאונד. עכשיו אם אני אבוא לפה ואגיד לו תשמע, אני לא רוצה לאפשר SSH מהמנג'מנט אליי, אני עושה delete, בוא נעשה apply, ואם נבוא לכאן, אני כמובן כבר מחובר, אז אנחנו נצטרך לצאת, ונעשה את אותה פקודה, אנחנו רואים שהוא לא נותן לנו. אוקיי, לא נותן, ובואו נחזור בחזרה וניתן את ה-22, אפשר לרשום ופשוט, ולשכוח לא 000, אם אני אשאיר את זה 0, אני אפשר לכל מישהו מכל העולם להתחבר אליי, זה שגם ברמת הראוטרינג הוא לא יצליח, אז זה בסדר, זה יעזור לנו, כי לא יצליחו גם אם אני אתן פה 0 להתחבר אליי, אבל רצו לתת, ואני עושה פה SG, ובוחר ממי מהמנג'מנט בלבד, והוא הוסיף לי את זה, ולעשות apply לא לשכוח. עכשיו אם נחזור לפה, ונחזור שוב, עכשיו הוא שוב נותן לנו, אוקיי, עכשיו סודו, בוא נעשה סודו, ואני ברוט. עכשיו אני ב-DB סרבר. מה אני רוצה, אמרתי לעשות ב-DB סרבר? DB סרבר אני למעשה ירצה, אם נחזור לסרטוט, אנחנו נרצה, אמרנו להתקין פאצ'ים, אוקיי, לפעמים האינטרנט, או להוריד איזה תוכנות שאנחנו צריכים ב-MySQL, זה חלק מהדיזיין. אנחנו כמובן עוברים דרך ה-NAT device, אוקיי? עכשיו בואו נראה בכלל אם עובד לי. אם נלך לכאן, ונעשה כאילו אנחנו מתחברים, מורידים דף מ-WCOL, שזה לצורך העניין שווה ערך להוריד תוכנה. אני פה מוריד דף, אני עושה wget, והורדתי. אוקיי, נורדתי את הדף, הוא לא נתן לי שגיאה, ואנחנו יכולים לראות את הדף HTML והאינדקס HTML שהורדתי מוואלה. אוקיי, אז למעשה עובד לנו. מה-DB סרבר אני יכול לגשת לאינטרנט, אבל שימו לב שאני לא ניגש ישירות, אני ניגש דרך ה-NAT device. אוקיי, אז מה עוד אני רוצה להראות? אז זהו, זה פחות או יותר מה שרציתי להראות, כל מיני תפקודים, איך... אוקיי, בואו נראה עוד את ה-NAT device, נשחק עם ה-security גרופ של ה-NAT device.
נבוא לפה, בואו נלך ל-SGNAT. אמרנו שה-SGNAT הוא למעשה יוצר, יש קונקשן שמתחברים אליו, וגם הוא יוצר קונקשן, מעין פאט כזה, הוא שומר בטבלה את ה-input connection מהדאטאבייס סרבר, ושומר את הקונקשן מהקונקשן שהוא יוצר עבור אותו דאטאבייס בשם הדאטאבייס סרבר מול השירות באינטרנט. כרגע הבדיקה שעשינו זה מול ה-Walla COIL, www Walla COIL. עכשיו פה אנחנו רואים באינבאונד, זאת אומרת אני מקבל, וגם האוטבאונד שהוא יוצר. אוקיי? אם נבוא לפה, וכמובן אני אמחק את האחד מאלה. אוקיי, מחק 80. כרגע אני לא מאפשר לדאטאבייס סרבר למעשה להתחבר בפורט 80, אני לא מאפשר לו להתחבר ל-NAT device. וככה זה יראה לנו שאנחנו באמת משתמשים ב-NAT device. ואם נעשה wget, אנחנו רואים שזה תקוע. אוקיי, זה מראה לנו שאנחנו באמת משתמשים ב-NAT device ולא בדרך עקיפה אחרת. אוקיי, אז נבוא ל-NAT ונעשה שוב רון. ושימו לב, רק source הזה, אפשר לא חייב לדעת בעל פה, אפשר לשום SG ו-100 dB בלבד. ו-apply לא לשכוח. אם אני אעשה שפה wget, זה יצליח שוב. אוקיי, אז זה למעשה מה שרציתי להראות. עוד דבר שחשוב להראות, SGNAT. SGNAT צריך לבוא כדי שהוא יעבוד, אני צריך ללכת לאינסטנס שלו, ל-NAT device, ואתם רואים פה, יש פה מה שנקרא Change Source Destination Check. אתם רואים פה שהוא בפולס, אני כבר עשיתי את זה, בגלל זה עובד. אם זה לא היה בפולס, זה לא היה עובד. אם נלך לאינסטנס אחר רגיל, אתם רואים פה שזה לא בטרו. מה הבדיקה הזאת אומרת? אם נחזור לסרטוט, הבדיקה הזאת אומרת אם אני לדוגמה מה-DB סרבר בא ומבקש את www.coil, וזה למעשה כתובת אינטרנט כלשהי, נגיד 4222, אוקיי, שזה כתובת חיצונית אינטרנטית, ואז הבקשה תגיע ל-NAT device, שהוא למעשה פרוקסי, הוא למעשה מתווך ביני לבין האינטרנט, והוא יעשה את הבדיקה by default, אם זה true, הוא עושה בדיקה על הסורס, שהוא באמת ה-destination, שזה מיועד אליו, ואם הוא לא ה-destination, אז הוא עושה drop לפקט, והוא כמובן לא יהיה ה-destination, כי הוא רק throughput device, הוא לא מיועד, destination לא מיועד להיות אליו, הוא רק מתווך, הוא מתווך בין ה-device'ים לבין האינטרנט. לכן, הוא יראה כמובן שהוא לא 4222, אני סתם מנחש מה הכתובת של וואלה COIL לצורך העניין. אם נסתכל פה רוצים להיות מדויקים, אז אפשר נגיד 2362 6178, אז למעשה כשאני עשיתי את wget, אז הוא למעשה ה-destination הוא ה-23 הזה. ה-NAT device כמובן הוא לא הכתובת הזאת, אז הוא יעשה לו דרופ אם זה יהיה בפולס. הנה, אתה יודע מה, אפילו בואו נעשה את הבדיקה הזאת ונראה את זה, נלך ל-EC2 וכמובן by default זה ב-true, אז בואו אנחנו נחזיר את זה לדיפולט ונשנה את זה ל-check, וכרגע אני אומר לו enabled. עושה refresh ואתם רואים זה השתנה פה ל-true. עכשיו אם ננסה, זה השינוי היחיד שעשינו, אם ננסה לעשות את wget, אנחנו רואים שוב שאנחנו לא יכולים. אז בואו נחזיר את זה בחזרה. disable. ונעשה שוב, ועכשיו שוב אנחנו יכולים. אוקיי, זה מה שרציתי להראות.